זה בנוי ומה תוכלו לעשות איתו. אז קודם כל, הקורסים שלי בעצם בנויים בהדרגתיות. קודם כל, יש לנו את קורס הבסיס, בין אם זה שיינס בסיסי. שיינס זה בעצם ריקוד שאנחנו יכולים לרקוד לבד, לא עם בני בת זוג, ואנחנו נוכל לשלב את זה גם בריקוד הזוגי. אז יש לנו את השיינס הבסיסי למתחילים, אחר כך יהיה לנו גם שיינס למתקדמים. יש לנו את הסלסה לזוגות, שזה בעצם ממש מרמת הבסיס, זה החלק הראשון. אחר כך יש את שאר ההשלמה של חלק המתחילים, שבעצם שם אנחנו לומדים 6 מסלולים בסיסיים של האישה, ולומדים איך לשלב את זה עם הובלות שונות, מסוגים שונים, כל מיני אחיזות מגניבות, ואיך להוסיף גם סטייל אישי. בחלק השני, בעצם ברמה הבאה, אנחנו הולכים ללמוד עוד כמה מסלולים מתקדמים יותר. סך הכל יש לנו 15 מסלולים. אז בחלק הראשון יהיו לנו 3, בחלק השני יהיו לנו עוד 3, ברמת הביניים כבר יהיו לנו עוד איזה 5-6, וברמה המתקדמת, אז אנחנו כבר נלמד כלים יותר מתקדמים להובלות, כל מיני סיבובים, ספינים, שיינס, ובעצם תרגילים ברמת וירטואוזיות גבוהה יותר. אנחנו נלמד גם יצירתיות בריקוד, איך תוכלו לשלב תרגילים ולחבר תרגילים בעצמכם. בסוף המטרה שלי זה ללמד אתכם שפה, שתוכלו לרקוד עם כל מי שרוקד, לרקוד, ליהנות, שכל אחד יבין את ההובלה, כל אחת תבין את ההובלה, שכנשים תוכלו לרקוד עם כל אחד ולעקוב אחרי כל הובלה, אחרי כל תרגיל, גם תרגילים שעוד לא למדתם. בסוף המטרה שכל אחד ייהנה לרקוד איתכם, שאתם תיהנו לרקוד, ובסוף כל ריקוד יגידו, יואו, איזה כיף לרקוד איתכם. בעיניי, ברגע שאתם שומעים את המשפט הזה, יואו, איזה כיף לרקוד איתך, אני את שלי עשיתי. זהו, זה המטרה שלי, ולשם אנחנו מכוונים, ואני אעזור לכם להשיג את זה בכל דרך שתרצו.